החברתית בשנת 2011 גרמה לרבים לחשוב איך אפשר לשפר את איכות החיים בארץ. אז נוסדה יוזמת נוח, עמותה של צעירים שהחליטו לפתח את הפריפריה ולהתגורר בה. מן היוזמות שלהם, הקמת שכונה חדשה באופקים, מוקדם יותר שוחחנו עם בן טופור, יושב ראש העמותה. שלום, ענבל. אולי בכמה מילים תספר לנו על העמותה שלכם? המטרה של העמותה היא לסייע לבעיה הכלכלית של הדור הצעיר, ובה בעת לפתח את הפריפריה. אנחנו גיבשנו תוכנית פעולה ביחד עם אנשי כלכלה, מהנדסים, אדריכלים, שמטרתה להקים רובע של צעירים באופקים, עיר בתוך עיר, בשם נוח. איך הגעתם לאופקים? מתי הבנתם שיש בה פוטנציאל? בכל זאת זה לא ברור מאליו לעבור לעיר שרק עכשיו מתאוששת מוועדה קרואה. זה נכון, אבל היה לנו פה חלון הזדמנות, כי אנחנו מבינים שבשנה הקרובה באופקים צפויה להיבנות תחנת רכבת. אנחנו חיפשנו בדיוק מיקום שהוא טוב, והצעירים יכול בקלות גם לגור, אבל גם להגיע למרכז בזמן קצר יחסית. ובאופקים הייתה לנו הזדמנות. אז מה יכלול הרובע החדש? מלבד הדירות שאנחנו מתכוונים לבנות אותן במחירי עלות בלבד, אנחנו מתכוונים שהרובע יתוסס ודינמי עם המון צעירים שירכיב גם מגורים, גם מסחר וגם תעסוקה. ואנחנו יוצרים קשר באמת עם יזמים. מי בכלל אמור לעבור לרובע החדש? תושבים מבחוץ, צעירים מאופקים? אנחנו מכוונים לצעירים. אנחנו חושבים שהצעירים הם הנפגעים המרכזיים של האקלים הכלכלי הנוכחי ועלייה במחירי הדיור. אנחנו מכוונים באופן טבעי שצעירים יבואו לגור שם, רוכשי דירות בפעם הראשונה. גם תושבי אופקים? גם תושבי אופקים, כמובן. הצעירים באופקים היום אומרים לנו שאנחנו מעניקים להם את הסיכוי היחיד להישאר באמת באופקים. אופקים סובלת מהגירה שלילית, ואנחנו מעניקים להם הזדמנות, ואולי אנחנו יכולים לעשות תפנית היסטורית לטובת העיר ולטובת הפריפריה בכלל. יש לכם את כל האישורים הנדרשים מהמדינה, עברתם את כל ההליכים הבירוקרטיים מול משרד השיכון, ועדות תכנון ובנייה? אנחנו עבדנו בצמוד עם העירייה וראש העיר, גם הקודם וגם הנוכחי איציק דנינו. לפני שבועיים נפגשנו עם שר השיכון, והוא נתן לנו אור ירוק בשביל להתקדם בתוכנית. אני יכול להגיד שמאז הפרסום של הפרויקט שלנו, שאנחנו משווקים דירות במחירי עלות, שזה 600 אלף שקל, אנחנו מקבלים פניות רק בשבוע האחרון 100 נרשמים חדשים, ואנחנו מתכוונים להוציא לפועל תוכנית של יותר מ-1,000 יחידות דיור, רובע חדש גדול באופקים לצעירים. אז בן, מה הצפי? מתי נראה אתכם כחלק מקהילת אופקים? תוך 4 שנים מהיום אנחנו מתכוונים להיכנס לדירות. אנחנו מכוונים שלא רק אנחנו נרצה להיכנס לדירות, אלא כולם ירצו להיכנס לדירות, גם כלל האוכלוסייה. טוב, כמובן שנשמח לשמוע על כל התקדמות בהקמת הרובע החדש. בן טופור, תודה רבה ובהצלחה. תודה רבה.